איתנו בנושא ליוני ברגר, שחקנית תקופתית ומרצה שדרך המשחק גילתה את סיפורן יוצא הדופן של לא מעט נשים. בוקר טוב, ליוני. בוקר טוב. ספרי לנו עליך, מאוד מעניין החיבור הזה בין משחק לנשים פורצות דרך, יש לך גם את היוזמה שלך. אז הרצאה תיאטרלית יוצרות היסטוריה, זה בבתי ספר, אפשר להזמין, בארגונים שונים, אפילו בחוגי בית. בכל מקום אני מגיעה עם מזוודה כמו מרי פופינס, עם תלבושות, עם אביזרים, עם מוזיקה, ומציגה את הדמויות. איזה יופי. אז באמת, חשבתי שהייעוד שלי זה באמת להיות שחקנית. מה שהייתי כל החיים, ופרצתי כלייד בלומר, כשחקנית עצמאית, אבל מסתבר שהייעוד שלי זה בעצם להרים לנשים ולהראות לעולם, לבנים ובנות, את כל הנשים האלה פורצות הדרך, דרך התיאטרון. לקבל השראה, להעצים אחרים, ולראות כמה הם דמויות מודל ענקיות. נשים מדהימות שהעזו, בעטו בנורמות ובמוסכמות, והצליחו למרות כל הקשיים וכל המכשולים לעשות שינוי בעולם, בחיים שלהם. נשים הן הרבה יותר פורצות דרך, בגלל שנקודת ההתחלה הייתה הרבה יותר קשה. בדיוק. אדית פיאף, שלפני 60 שנה נפטרה בגיל 47. צעירה. אבל מה שמדהים זה שעדיין שרים את השירים שלה, עדיין מציגים את סיפור החיים שלה. קשיים לא שברו את אדית פיאף, היא שרה עליהם. אז ברור... זאת אומרת, היא נתבעה אותם לאומנות. בדיוק, אז ברור, כשהיא שרה, הייתה לה את היכולת הנדירה הזאת לגעת בלבבות של האנשים, כי היא סיפרה את סיפור החיים שלה. אנשים נורא התחברו, זה נורא נגע בהם כשמישהו שם את הלב שלו על השולחן. בדיוק. שר את האמת, ואמת תמיד מנצחת. למרגרט תאצ'ר, האישה שפתחה את הדלת למנהיגות נשים, האישה הראשונה שהייתה בתפקיד ראש הממשלה בבריטניה, מרגרט תאצ'ר האמינה במעשים, והיא עשתה מעשים שאחרים פחדו לעשות. כמה הייתה צריכה להילחם ולהוכיח לכל אלה שמזלזלים בה שהיא יכולה. אני יכולה לומר לכם בוודאות שהמילה לוותר לא הייתה בלקסיקון שלה. היא הייתה זקוקה להרבה אומץ. נכון. לעשות את מה שהיא עושה. באמת נשים היו צריכים להתגבר, כמו שאמרנו, על הרבה יותר מחסומים מאשר גברים. הם פשוט נולדו גברים. כן, כן. רות ביידר גינסבורג צעדה לבית המשפט העליון בארצות הברית ביום הראשון שלה, ב4 לאוקטובר 1993, לקחה את תיק המסמכים, שמה את החליפה החדשה שלה, ואני בטוחה שהייתה מאוד נרגשת, כי כשהיא התחילה ללמוד משפטים, היו במחזור שלה 500 סטודנטים. כמה היו נשים? היא. 9. וואו, 9, היא ועוד 8. כי אז התואר הנחשק היה בעצם תואר שיאפשר למצוא בעל. אבל רות הייתה שונה. בשנות ה-70 היה עשור שהיא ניהלה המון תיקים של אפליה מגדרית, והיא חתומה על התיקים האלה. וכמו שהיא אמרה, ואני חושבת שתסכימו איתי, שהעולם יהיה הרבה יותר נעים אם באמת גברים ונשים יהיו שותפים מלאים. נכון. אז יש לנו את אמיליה ארהט, אישה פורצת דרך, נחושה וחזקה, שהייתה לא קונבנציונלית, לא בחיים האישיים שלה ולא במקצועים. היא שברה שיא אחר שיא, לא הספיק לה שהייתה האישה הראשונה שטסה סולו מעבר לאוקיינוס האטלנטי. באוקטובר, ב-22, 1922, היא פרצה עוד שיא וטסה עם המטוס הפרטי שלה בגובה של 14,000 רגל. לא רק פרצת הדרך, היא עשתה מסלול המראה חדש. עשינו כברת דרך ארוכה, אבל עדיין יש הרבה מאוד מה להשיג. לשנות, ללמוד מהן, ללמוד עליהן, ובאמת לעשות עולם יותר טוב. היה מעניין מאוד. תודה רבה. המון השראה. תודה.